על סנדוויץ' עם גבינה ובייגלה, שמעתם? לא, גם אני לא. אבל אני צריך לנסות את הדברים האלה שעולים בראש. שני צדדים שידבק טוב טוב. נראה לי הגיוני, זה מלוח, עושים סום סום, זה קרנצ'י, למה לא? וכמובן שנשים בכל גומחה חתיכת עגבניה. יש אפילו מקום. מה אתם אומרים? נסגור את כל הסיפור הזה. סנדוויץ' עם גבינה ובייגל ועגבניה. בתיאבון. לא רע בכלל, אני מאמץ.